דרים קארז, יבואני רכבי יוקרה וספורט. יש לנו פה את הרנגלר, רוביקון, הפלאגין החדש, 4XC, מנוע 2000, בנזין ועוד מנוע חשמלי, סך הכל 380 כוחות סוס, יש לו את המומנט של ה-V8. הרכב הזה מגיע מובזר עם כל התוספות. ברכב הזה ספציפית יש גם את הסקאי וואן טאץ'. כל הגג הוא נפתח בלחיצה אחת באופן חשמלי. תראו איזה רכב יפהפה. מגיע מובזר והכל, הכל, הכל. יש לנו מלאי מאוד גדול של הרכבים האלה. זמינים בנמל, פה בארץ. אין צורך לחכות. יש לנו במלאי לבן, שחור, אפור בטון, אפור עכבר. הרכב הזה מגיע עם אור, תפירה של אור על הדשבורד. כל התפרים בצבע כחול בגלל החשמל. רכב מדהים בצורה אחרת. יש לו נסיעה מושלמת. מושלמת, מושלמת, מושלמת. הוא מגיב מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד מהר. ניתן להגיע אלינו לעולם תצוגה, לעשות נסיעות מבחן, להתרשם מהג'יפים. חפשו אותנו באינטרנט, בפייסבוק, באינסטגרם, בגוגל. תבואו לבקר. דרים קארז. בואו להגשים חלום.